כל החברים. כאן אנחנו עוד סרטון אחרי סרטון חופשה קודם שעשיתי על אנשים. אני באנגלית יופי. בווידאו ב-50. מגה. לא. בוא ננסה לעשות בווידאו ב-25. בוא ננסה. אם הוא מנסה לדעת This could get dangerous. Okay, let's go. Let's get this party. רגע, 12. יש שם 12. בוא נשחק את הדרגי. My God, אני שונא את זה. El primo. Rest for the wicked. אפיק. לא יודע למה אני מתכוון. בבקשה, זה. חבר'ה, פליז, תנו לי מזל, שימו את הלייק, שימו את הסאב, תעזרו לי להגיע לשלושה סאב למשחק, אפילו יותר זה אפילו גם טוב. זה אפילו יותר טוב. אני אעשה גם לכם את הערוץ הקודם שאני מקווה שאני אעשה לפני שנה. בואו נתחיל לעלות סרטונים. אני עושה את זה סתם לכיף. אני מקבל כיף, אני משמע, וגם במשחק הזה כל כך להגיד. אני מקבל להגיד. כל כך להגיד. וואו, עכשיו התבלט את הספירה. בוא נגיד אנחנו בערך ב-9. אוקיי, יש שם אחת. אומייגאד! לא ידעתי שזה פוש! אומייגאד! מה זה המזל הזה? אומייגאד, נגמר הסרטון. אוקיי, נגמר הסרטון. וגם פירס, פעם לא היה פירס כזה. דאבלי ספיד, מה שנקרא. טוב, ביי. חבר'ה, שיהיה לכם יום טוב. כמו שאתם נהנתם מהסרטון הזה. אם נהנתם בבקשה תעזרו לי לכם את הראש שלי. אפילו יותר מזה, היו לי 373 מישהו וניסו לי את זה. בבקשה תעזרו לי להגיע למטרה הזאת. אני אעשה ספיישלים על 100 סבים ו-200 סבים. אני אעשה דברים מהערוץ. אל תדאגו, אני אעשה לא רק ערוץ, תגיד לי גם בתגובות איזה דברים אתם עושים. ואז